המנהג הנכון. מנהג הנכון, שהנה היוד של קשר תפילה, שיד מצד הרי, והתפילה עליו לצד חוץ. איש מזהיר שלא תזוז מיד של הקשר והתפילה. אז ככה. זה ספרדים? לא, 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 לא. עכשיו ככה, ראית את הגידים. יש כאלה ששמים גיד כדי להדק את זה ממש לבית. אבל זה ראיתי כתוב שעיקר זה אם נוגע למטה, אפילו מספיק למטה, הקשר. לא צריך לגוד. זה יותר טוב למעלה. זה רק עם גיד אתה יכול לעשות את זה. כי בדרך כלל זה זז. ולכן עשו גם חור בקרטון. עכשיו יש כיסוי חדש, ראית את הכיסוי החדש? מפלסטיק רק למעלה, מגומי כזה. שכל התפילין של יד מגולה, ורק השפיצים למעלה מכוסים מפלסטיק כדי שיהיה לך הכל מגולה. ראית את הכיסוי החדש? יש כיסוי חדש. עד היום הכיסוי כולו מכסה את היד, רק יש חור שהקשר ייגע בבית. היום יש כיסוי חדש, פלסטיק, שמכסה רק את השפיצים. הרי כל הבעיה זה השפיצים, להגן על השפיצים. מה השפיצים? מה? רק את הלמעלה, את החלק העליון למעלה, את השפיצים, כדי שהכל יהיה חשוף, עשו איזה פטנט חדש. וזה גם כן, יש פטנט חדש. אבל יש עוד שם, מה שמוגל זה, המעגל זה... כן, זה גם בלי מעגל אפילו, זה רק שפיץ, תופס את כל, זה ריבוע, תופס את כל הריבועים, ככה. משהו חדש לגמרי. זה חדש, זה המצאה של מישהו, חבר שלי. הכל פנים, כתוב בהלכה שאם נגיע למטה זה כבר מספיק. נכון, פה כתוב שלכתחילה, אתה יודע למה זה בעיה? כשאתה רוצה, עכשיו זה חשוב, אתה רוצה להניח תפילין של שמאלי, או שמאלי רוצה להניח תפילין של ימני. אז אם הוא לא חשב, אם לא חייב להיות הקשר בצד בפנים, אתה יכול להניח תפילין רגיל. אבל אם הקשר צריך להיות בפנים, אתה צריך להניח תפילין הפוך, אתה יודע איך אתה מניח תפילין? הפוך, וזה קשה קצת. אבל ככה הם עושים, בגלל ההלכה הזאת. ההלכה הזאת מחייבת שהשמאלי, כשלוקח תפילין שאין לו תפילין, לוקח תפילין של מישהו ימני, הוא מניח את זה בצורה הפוכה. המעבר אתה למטה והקציצה למעלה. לכן תסתכל מה שהוא כותב, והמשנה ברורה, לכן זה חשוב. המשנה ברורה אומר, אין דיור הגרא שכתב, זה דינא דגמורהו, שזה לא רק רצוי. פה כתוב, המנהג הנכון, זאת אומרת, אם לא ככה, אז לא נורא. אז לא חייב לעשות ככה, אם אין לו תפילין אחרות. אבל פה כתוב שזה מעיקר הדין, אז אם מעיקר הדין, לכן צריך לקחת זה הפוך, לעשות זה הפוך. שהיא היהודה עבירה לך שכתב ושנכון לזהר שלא יחיב הרבה התקף על קשר הניבה שהרצועה עברת בו כדי שיהיה גם מקום בדיוק רצועה סמוך לתפילין לצד הלב. הבנת מה שאומר? ברגע שזה מדי גדול אז הידוק מה שצריך להיות הלולה הזאת, צרה, שכשאתה קושר, אז יוצא בדיוק מול הלב. בוא. תסתכל את ה-11. תקרא 10. לא, יש, לא, לא, בוא, יש כמה, בוא נראה. תתחיל ב-9. וכן, ואז כבניש... שלא הייתה נוחה מקשירת הקשר לבית בגידים.
לא נהיית המלכת מקשיבה את הקשר לבית, לבית בידים, ולתפילן שלו היה תחול אור וחברת כדי להדק את הקשר שלו יזוז. והקו החיים כתב שעשר לשור עם החוד שתופר בו את הטיטורה. את הטיטורה לקשור צעד בטפר של מעלה כדי שלא תהיה חציצה בין התפילין. אני כך לא כך הבנתי למה, אם לא נראה משהו כזה מביא את השער הציון, איפה השער הציון הזה אני לא מצאתי אותו, סעיף קטן יד א', השער הציון, יש יוד, איפה יוד? עין בשער התשובה. עין בשער התשובה אולי, בוא תסתכל, בוא נראה. עין שער הציון, תקרא. כתב בספר שם בציבור, שבספר דיזזב, היי. היי, היי, שער הציון והי. הוכיח מראה וצמח, שלא תזוז לעולם אפילו ביותם מנחם בתוך הכיס. על כן נוהגים רבים, מראה השם לקשור היוד עם חוץ של גיד עם תפילה, ואין קושרים אותה עם הרצועה בשעת ההנחה. איזה זריון. על ידי קשירה זו החוט של גיד סביב הטיטורה, זה לא הטיטורה. אפשר, כיוון שהחוט קשור בכלות הטיטורה, וכמה אמרת, לא אכפת להם בחציצה. אבל האמת היא שזה לא נכון. לך אין גיד על התפילין שלך. לך יש גיד בתפילין? לא, זה... איזה פטנט מוחרד, הרב אוגוסטין סיפר את זה בשביל זה, שתמיד נוגע על... עשה לך קשר מיוחד, זאת אומרת, כן, הוא קשר לך את הרצועה בצורה כזו שזה... איזה פטנט זה, יש לי... אתה מכיר, היה מישהו בתשונה... כן, עשה פטנט כזה, נקשור לזה. זה פטנט שיהיה... צמוד. צמוד כל הזמן. כן. בלי לקשור. בלי לקשור. כן, איזה... לי יש גיד. אבל הגיד, תלוי איפה. הם היו קשרים מלמטה, אבל הוא קשר את זה בתוך הברברטה, זה לא פייר. אני רואה את זה בתוך הברברטה, זה לא מפריע. מה? אצלי הגיד נמצא בתוך הברברטה, לא למטה. לכן היום כן עושים גיד. מה שכתוב פה נגד זה, זה לא היום, הגידים שלנו לא ככה. הגידים שלנו בתוך הברברטה. זה לא חציצה. כל השאלה שלו הייתה, השאלה איזה חציצה ליד. זה הכל אם אתה קושר את זה מלמטה, אבל אם אתה קושר את זה בתוך המעבר, אז זה לא בעיה. זה מה שאומר כף החיים. זאת אומרת, כן, עכשיו כך. ביאר, יחתוב בטיטור למעלה בידי ביאר קניאבסקי, שאין כוונתו... עשר. היום עושים חור ב... בקרטון או בפלסטיק שמחסה את זה, בכיסוי, כדי שיגע, הוא אומר, לא צריך. אין כמובן זו שהיו נוגעת בקציצה בבית, אלא שדה שכתוב טיטור, אני אהיה יוד סמוכה. דה שכתוב טיטור. מספיק שנוגע בטיטור, למטה. סמוכה לקציצה, אבל מספיק שנוגע בטיטור. לגבי... הפסק של אוויר בין היוד לבית. אין המקל. של אוויר בין היוד לבית בקו, של איש... שאינו מעקב, כיוון שאפשר לומר שהוא מחובר מדין לבוד. האחרים, לדברי הסידור, כל יעקב, שכתב שהיוד תהיה ממודקת בבית, שמשמע שאין להשאיר רווח של אוויר. כן, זה יוד מודקת. זה רק בחקירה. עכשיו ככה. ויתר, יתר, מניע תפילין של יד ימין, כתוב בשל שבט מלאבים, שיעשה את הקשר לשמאל התפילין, בגוף הקשר, גג היוד, ניגע בבית התפילין. ואין זה משנה שקצה המצוון יוצא לכיוון החוץ. לא הבנתי. אני אומר, אני כתב שזה שמרגע, ש...
שיעשה אל קשר לשמור התפילים, לשמור התפילים, בגוף הקשר, גם בגוף, לא תפסתי משהו. אני גם בבית התפילים. כדאי להביא את התפילים למצרים. פה אני רוצה לקרוא לאט לאט. יותר... את הקשר בשמאל התפילים, בוודאי. הבנתי למה קצה הרצוע יוצא לכיוון החוץ. הבנתי. אבל מה הבעיה? אני שם את זה בצד ימין, אני הופך את הקשר. אותו דבר, כמו שאני מניע בשמאל, אני יכול לקשור את זה בדיוק הפוך. לא הבנתי בכלל מה הוא רוצה. זאת אומרת ככה, כמו לאדם עם אני, למה? אתה מבין למה הוא אומר ככה? מדוע הוא עושה ככה שזה יהיה? מה שהרמי חסיד צריך לקבל. קשר יעשה עם המרצות לפני הלב בבית. מסובב ככה. זה לא חשוב איך הרצועה מסובב, זה לא מעניין אותי. החסידים, אתה יודע, החסידים מסובבים ככה, החוצה. איך אתה מסובב? מסתובב לפנימה. ככה אתה מסובב את הרצועה. ככה, זה אשכנזים, אנחנו אשכנזים ככה עושים את זה. הספרדים עושה להם הפוך, נוסר ספרד זה הפוך, חסידים הפוך. אז זה לא משנה, אני לא מבין מה אין אף כמיני. לא מתייחס לזה בכלל, לא הבנתי מה... איזה משנה שקצת עושה לכיוון החוץ? זה לא משנה, ודאי. מה אכפת לי? גם חיים קניבסקי אומר, אבל אני לא מבין למה מישהו את יצחק אמר לו לעשות ככה. לא הבנתי. עכשיו חיים קניבסקי, כפשוטו. כבר, אז ברגע שאתה מניח לצד ימין, ואתה כאן הקשר, אז יוצא שאתה סובב החוצה, מה אכפת לי? איפה אתה מסובב? אני לא רואה שום הבדל בין הצורה החסידית לצורה האשכנזית. מה אין אף כמינה? לפי הריזל, החסידים? לא רואה שום אף כמינה בזה. מה זה? זה בדווקא השיטה של הריזל, שעושה בכיוון הפוך? לא יודע, לא נראה לי שיש איזה שום סיבה בעולם שזה יהיה חשוב. למה הוא אומר שצריך להיות כבול הבית? אני לא מבין מה פתאום. לא כבול הלב, כבול הבית, מה זה מעניין אותי? הוא אומר גם אפשר לעשות באופן מלאגו בדיוק. אך אפשר, הוא טוען שאפשר לעשות גם
גם שזה יסתובב כמו שהחסידים עושים, לא רואה. קדימה. יש קרה. גמרנו מה? תת, לא, למעלה גמרנו, עכשיו משהו מאוד תת. כן, שלא תזוז. זאת אומרת, את הזוהר. יוד, קראת היוד. יש לי זוהר. בזוהר, פרשס, פנקס, מחמירים ועולים עם זה. יש מחמירים, וגם דברים מתוך מטיסן. מטיסן, צריגים, זוהר, לא. תזוז כלל. לא תזוז, כלל היוד. ומטעם זה. יש מגין לקשור הגרים. אין אחוז של הגיל עם התפילה, תירה, ראוי, וטוב. זה הכל אם זה למטה, אם הגיל מסובב למטה. אבל אם זה נכנס לתוך הטיטור, אני לא רואה שום סיבה. פה מדברים שזה סביב לכל הבית. לכן הוא חושש לחסיסה. על ידי הקשירה. על ידי הקשירה היא יחוד של גיל סביב הטיטור. חוסז. חוצץ בין הזורה לתפילים. ובראש של סבאי. קטן. הוא יותר גם כן מהי שכוחים שקורקים במצב מקום הכבוד תחת התחתור להבין גם כן זה. תכתוב את אותו ממעל וידי כיוד עם הבית. כן. נכון שלא? ביוד א'. אני יודע, אוקיי. מהתחילה. כן, ממש עושים... תכתוב את התחתור הממעל וידי כיוד עם הבית. כמו שאנחנו עושים. מייתר. גמור. אבל איבד. רק סקסב מקורים. מייתר המניח ממי שאינו יותר או מהפוך אינו יכול להוציא הרצועות לכל הדין. אין בבר הלכם. אני רואה שכתוב בבר הלכה. אני מחפש את הביאור הלוך על זה. קודם שבכל זאת מישהו יתר, אין לו רק כדי של יכול להפך ונהיה קציצה לצד הקטט.
כותב עצה אחרת, להחליף את הרצועה בצורה כזו, שהיוד יהיה סמוך ללב. אבל אני לא יכול להפוך את הקשר של הידיעות. כל פעם אני לא אבטל את התפילה וזה, ולכן כך. אז הקשר יהיה לצד לא נורא. עושה קשות יעקב למעלה הבית למעלה והמעברת למטה יותר אומר כבר אנחנו לא מדגרה שהקשר חייב להיות לכיוון הבאה לב הלאה, דלת. לא יהיה דבר חצץ. לא שמה, יד. יד, לא שמה שורות. לא חוב, תפידי. להוריד את השעון או לא להוריד את השעון, זו שאלה חשובה. יום יום. למחות, אתה לא יכול למחות מי שמניח על השעון. אבל אתה בעצמך, איך אתה עושה? אתה מוריד את השעון או לא? בבוקר אתה מוריד את השעון וכשאתה מניח את התפילין? אבל כשהיה לך פעם שעון. זה היה בקרה. אני לא זוכר. אני חושב מוריד את השעון. מה? בדרך כלל מוריד את השעון. לא חייבים להוריד לפי השולחן אור. לא, לא, כן. כי יש אחרונים שאומרים שכדאי להוריד. אני לא יודע אם זה חיוב גמור או שזה כדאי להוריד. אני ראיתי באחרונים שכתוב להוריד. שכנון ראיתי להוריד. כל, אני חושב, זה כל מנת, נכון? ומכאן, למדת זה כל מנת, אם שהוא ישר למכה? לא מכה, ומספר, זה לא. סיבוב אחד עד כאן, זה כן, זה כן כתוב להסביר. אבל זה מתאים, אני לא... אני חושב שיש לי לא תמיד. אם אתם לא צריכים, כל סימנים. אני חושב שיש לי לא תמיד. אני חושב שיש לי לא תמיד. אני חושב שיש לי לא תמיד. דבר חוצה זה אפילו חוצה כל דבר, יכול להיות זה תפילה, אפילו בקינה. כל פנים, בקינה מתה בתה יש לי זהר, על כן יש להגיד לחוץ מקום הלכות תפילים. כתב בסוף עברית זהר, מה שרצועה חוצץ את הדברים בין תפילים לבשרו, לא מגיע חוצצה, דבר מנהל לחוצץ, ומה ששרה דבר, לחמיר. לא ישנה של ראש, כתב בסוף עברית זה השקל, זה גם אחד הדברים טוב, זה נשאיר לאחר כך. על השיער גדול. קשה להבין את ההלכה כאן. חציצה של בלורית. על הבלורית אני רוצה לדבר. בלורית בכל פעם? בלורית. שיער. ביידיש קוראים לזה צ'וק. מה החציצה? זה נשאיר לאחר כך. זה נשאיר לאחר כך. עם שיערות גדולות. אלה שיש להם תסרוקת. זה. יש פרוק, יש תסרוקת, יש גם פרוק, אתה יודע שיש בעיה. פרוק זה פרוק, פאה נוחית. יש אנשים שיש להם קרחת, אין להם שום שיער. חרוק, פרוק שמודבק על הראש. זה בלי שיער. אי אפשר להוריד אותו. הוא מודבק. זה אנחנו צריכים לעיין בזה, בלי נדר.
הם רוצים להגיד שזה בטל אל הגוף. כמו סתימות בשיניים לאישה. אם היא יכולה ללכת למיקווה או לא, אנחנו אומרים שהיא יכולה ללכת למיקווה, אין בעיה. זה קשר, קשר, קשר של הגוף. אה? כמו החלק. שזה נקרא בטל אל הגוף, כי זה קבוע. הבעיה היא בסתימה הזמנית. סתימה זמנית. זמנית, כן. שם הבעיה. אבל אז יש לנו שתי שאלות. על השערות של הראש אנחנו נצטרך להתמודד יותר. בינתיים נגמר את המשתברות שלנו כאן. לא יודע מה קרה היום לפנחס שלא הגיע, אז אנחנו את הדברים האלה נשאיר אולי לפנחס גם. הלאה, נקרא כאן. דבר חוצה, צריכים לחפש את כל זה. אמרנו ככה. תדעת? תתואב. תתואב, אוקיי. על השיער הגדול. הנה, או, יש כאן איזה בשוטי גוסמוי ש... ב-17, על הפירה הזו שדיברתי איתך, עמוד הבא. מי שקרח לחשוב וחיבר שם שערות זרות, זה מה שאני אמרתי לך, זה היה לי באיטלי, בחור כזה, שהיה לו פה אנוכית. נשאר דרמן, גם אין הרצה למסימן, אינן חוצצות. הרבש, פעם נחיד, מחמד שיקרה ראשו. מחמד שמריח ראשו שיכול להסיבה בכל עת שרוצה, מניח את הפעם של ראש, ולא ברכה. וכשיבוא לביתו, יסיר את הפעם, יניח את הפעם בברכה. למה לא יכול להביא את זה בבית הכנסת? כבוד הבריאות. זה נורא לא יפה. הוא לא רוצה. זה נורא לא יפה. או, זאת אומרת, אולי אנשים כבר נהגו לראות את הפה, לא, קצת מוזר בלי... זה מאוד, מאוד, מאוד לא נעים. מאוד מאוד. אתה לא היית רואה את אנשים שלא גדלים סער הזה. זה מאוד לא נעים. מאוד מאוד לא נעים. אחד המחותן של החתן שלי, שנפטר, היה לו גם כן. מאוד לא יפה, הוא הלך כל הזמן עם פאה, אני לא יודע איך היה באיזשהו איזה הלכת התפילין אצלו, אבל ביום ראיתי אותו תמיד עם פאה, זאת אומרת, אני ידעתי שזה פאה, זה שיער, זה לא פאה גדולה, שזה יראה שיער טבעי. אז כאן יש את הנקודה הזאת, על השיערות, על השיערות זה בעיה. אני יודע מה הם רוצים. למה? הרי נזיר מניח תפילין. נזיר חייב להניח תפילין. למה לא, זה למה לא חציצה? חוץ לזה ידוע שכל מה ששייך לגוף של אדם זה לא נקרא חציצה. זה חלק מהגוף. זאת אומרת, אין בעיה על זה. לא הבנתי למה הם עושים איזה עסק. כתם שגור, ואני לא מבין את זה, בוא. אוקיי, יש נברה... זה תתואב, לא בכתוב, לא יש לך כתב, עושה מה זה השקר. תתואב, תתואב, משתבר את זה. משנת מבוש. כתב הסיפה את שקר, ראה עליי מעשה של אותם אנשים שמגדלים בלרותיהם. המובד יהיו דרך שחץ בגאווה, עין מה שכתוב ביורדי הסימן הנכת, יש בו איסור הנחת תבילים, כיוון שאתם גלגולים הרבה, לקל המימר, והיינו... זה דרך גידולו. לא הבנתי. היין שם, והחציצה נעלים בשביל הנין סערות, מובן אי אשר את המסיים שיהיו מודקים, מלכים על מחמה מקדים. מה היינו פה? מה? היינו האחרון, מלא בחציצה, נעלם, בשביל הנין סערות המובן, זה טענה חזקה, אומר, אם יש הרבה שערות, אז התפילין זזים מהמקור.
זה טענה הגיונית. לא הבנתי למה יש בזה איסור להניח תפילין. לא הבנתי, זה לא נראה לי. שעון על היד, ב-13 יש לנו את הנושא הזה של... ישות עשרים, לגבי מי שנוהג עניין תפילין בינתם, יחד עם תפילין של רשי... היית את הספרדים, יש להם שני תפילין ביחד. שהיה רצועות של בינתם נכוסות על ידי רצועות של רשי, לגבי מקום השיבה כתב בהרי, שלדעת האחרונים שיש להחמיר, אך רצועות בין בשליד ובין בשלוש. והנה שעון על היד. שעון על ידו, שצריך להסירו קודם הנחת תפילין, כתבו בקשר הכבוד, במשל דובר בשמי, שעד יהיה מצוותו עשייה מאור, יש להחמיר אדונו כחוצית, וצריך להסירו. מעידה, הדרך החיים, כתב של מקום, כריחוב, אמרתי לך, לא צריך להעיר לאף אחד שמניח, אל תניח אתה בגלל שיש שיעורים שעשו. טוב. עוד דבר שהוא אמר, פה צריך לזהר מאוד. שהחולצה לא תיכנס כאן תחת, פה צריך לזהר. כאן אומר זה כן, כאן מפריע. אם פה, שמקום הקשירה נכנס, החולצה זה לא טוב. מה שהוויכוח הוא להרצות כאן. לא להרצות כאן ולא להרצות של הראש. אם יש לו תרבושת כאן, בראש, פה פצע יש לו משהו, יש תרבושת, רק פה, גם צריך להקפיד את זה. אנחנו עוד... את הדברים האלה אני רוצה מחר, השם יעזור בידי, אני אעשה את זה מחדש.